שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילה, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית לשביעי לראשון 2016. ירח בקשת היום, צמוד ונוס ושבתאי, יום מצוין לכספים, יום מצוין לעסקים, יום מצוין לעבודה. מה שכן, להיזהר לא להיות קשים מדי עם עצמכם או עם אחרים, ובכלל נוקשות היא לא המוצא הטוב לימים האלה שבהם פלוטו והשמש ביחד בשמיים. דווקא פלקסיביליות, דווקא גמישות בכל מה שאנחנו עושים יכולה להביא תוצאות טובות יותר. יש גם משולש לאורנוס בצהריים שיכול להביא חשיבה שונה, אינדיבידואליות, באמת התקדמות ופריצות דרך במקומות שנתקנו בהם. והתרגשות בכלל, התרגשות חיובית מהיום הזה. מה שכן, טיפה אחרי זה, בערך ב-4 אחרי הצהריים, יש מרובה לחירון, אנחנו הופכים רגישים יותר... שמים לב לסריטות שלנו, לכאבים שלנו, לפגיעויות שלנו, אז באמת לשים לב לזה ולא לפעול מתוך זה, לא לתת לזה לנהל אתכם. תזכרו, מרקורי בנסיגה, יותר לשים לב ללוחות זמנים, לא להתעצבן כשדברים לא עובדים כפי שצריך בעניינים של תקשורת, להסביר את עצמכם יותר טוב בזמן הזה, כי אנשים מבינים פחות מהר. אז מאוד חשוב. וונוס בקשת בעצם נכנסת לצמידות של יומיים שלוש עם כוכב שבתאי. כל מערכות היחסים שלנו, במיוחד הרומנטיות אבל גם החבריות ובכלל נושא הכספים שלנו, כל הדברים האלה נכנסים לבחינה ועוברים סוג של מבחן בימים האלה. האם הם פועלים נכון? האם הם פועלים כפי שצריך? אז נושאים שלא פועלים כמו שצריך יכולים לעלות על פני השטח, אם כדרך של בעיה או פשוט הופכים להיות יותר ברורים מול עינינו שמשהו צריך להשתנות. אז לקחת את זה בשתי ידיים ולהשתמש, לקחת את זה בשתי ידיים ולהשתמש באפשרות הזאת בזמן הזה כדי לתקן את מה שצריך לתקן, גם בהתנהלות הכספית שלכם, אבל גם במערכות היחסים שלכם, ובמיוחד עם בן או בת הזוג שלכם. לא להיות קשים שם, להתפשר, כפי שאמרנו, גמישות עוזרת כאן. זה הכל, חוץ מהעובדה הקטנה שיופיטר גם מתחיל את הנסיגה שלו היום, היום אחר ככה, יופיטר כבר מתחיל לסגת, וכל הקונספציות שלנו על העולם, על פילוסופיית החיים שלנו והאמת שאנחנו מאמינים בה, מה שנקרא, מחשבים מסלול מחדש, חושבים עוד פעם על כל הנושאים האלה, ובודקים את עצמנו, ולאחר הבדק בית הזה בעצם יוצאים יותר בטוחים אל הדרך, אל הרחבת האופקים. אבל היום יופיטר יתחיל בנסיגה, ואנחנו נחווה את זה במשך תקופה ארוכה. אז זמן לשנות את מה שאנחנו חושבים ואת הדעות שלנו, וזמן ללמוד ולהתפתח. שיהיה לנו יום חיובי, תודה שהקשבתם, נתראה מחר, להתראות.